קוראים לי עדי זמיר, יהלומן דור שני מזה 30 שנה. הקמתי את העסק בדובאי לפני שנה. אני מתעסק במסחר בגלם. אני מביא גלם מדרום אפריקה, מאנגולה, מבלגיה, מישראל, ומוכר את הגלם כאן לקליינטים הודים שאני מקושר איתם הרבה מאוד שנים. ועיקר הקליינטורה של יהלומי הגלם היום, שאתם רואים פה, זה היא מגיעה מהודו. מהודו הגישה לפה היא 3 שעות טיסה, וגם ישראל, שזה הבית שלי, 3 שעות טיסה. אז הלוקיישן פה הוא מצוין, ובגלל זה אני פה. העסק שלי בעיקרו הוא קנייה ומכירה של חומר גלם, שאני מייבא לפה, ומוכר לצרכן הסופי, לקליינט הסופי שנמצא בהודו, ובמיוחד בסורת. מגיעים לכאן המון קליינטים, גם קליינטים גדולים וגם קליינטים קטנים, ואני מוכר את כל מגוון סוגי הגלם שיש, מזולות עד יקרות, והיתרון שלי שאני פה, שאני נמצא בדובאי. בחרתי בדובאי בעיקר בגלל שזה מקום טוב לחיות בו. מקום נוח, מזג אוויר טוב, מלא אטרקציות, מקום טוב למשפחה. איך שנחתתי בדובאי, יצרתי קשר עם אחמד בן סולאים, הסבירו לי מה זה ה-DMCC, מה זה כולל, והתחילו לסייע לי להקים את העסק שלי. יש פה פרוצדורה של ניירת, בירוקרטיה, בנקים, משרדים, ומצאתי פה פלטפורמה מצוינת שעזרה לי להקים את העסק. וברוך השם, עכשיו, אחרי שנה שאני פה, העסק עומד ויציב, והרבה הודות לחבר'ה של ה-DMCC. דברים מרגשים שקרו לי פה, שפגשתי פה, נכנסו לי למשרד, קליינטים שלא ראיתי 10 ו-15 ו-20 שנה, ופתאום צועדים לי פה למשרד. חלקם היו אלומנים קטנים, ועם השנים גדלו ונהיו בעלי חברות, והיה מאוד מרגש לפגוש אותם פה ב-DMCC, וחלקם אצלי במשרד, ועם חלקם עשיתי כמה עסקים. אני ממליץ בחום לאנשי עסקים שחושבים לבוא למקום נוח וכיפי לגור עם הילדים, עם חינוך טוב, עם תמיכה, מקום שמפנה כל השנה, אני מאוד ממליץ לבוא לדובאי, וליהלומנים לבוא ל-DMCC.